אהלן חברים, מה שלומכם? אני שמח להציג בפניכם את התוכנה החדשה שלי, מערכת לפרסום אורגני לקבוצות פתוחות. מה זה קבוצות פתוחות? אלה קבוצות וואטסאפ שמאפשרות לכם להיכנס אליהם ולפרסם כל מה שבא לכם, בין אם זה הצעות עבודה, בין אם זה מחירה של מוצרים, בין אם זה שיווק שותפים מאלי אקספרס. כל מה שאתם רוצים לפרסם בקבוצות האלו, הקבוצות האלו מאפשרות לכם. אז התוכנה הזאת בעצם מאפשרת לכם לפרסם את המודעה שלכם לעשרות ולמאות קבוצות בפעם אחת באופן מבוקר ובאופן אוטומטי, ולא באופן ידני כמו שהיום הרבים עושים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד מעייף, וכאן אני מגיע בשביל לפתור את הבעיות האלו. אז אני רוצה להראות לכם איך התוכנה הזאת בעצם נראית ומה אנחנו עושים בה. אני כרגע התחברתי לכאן עם אחד מחשבונות הוואטסאפ שלי, שמחובר ל-117 קבוצות ספאם כאלה, קבוצות פרסום. פה בצד ימין אתם יכולים לראות את כל הקבוצות שבעצם התחברתי אליהן, ואני יכול לסמן כאן איזה קבוצה אני רוצה כרגע לפרסם אליה את המודעה שלי. ברגע שבחרתי את הקבוצות שלי, אני יכול כאן בהודעה לשליחה לכתוב את המלל שלי, ארוך כמה שאני רוצה, קצר כמה שבא לי, ואני יכול כאן להוסיף תמונה למודעה. אתם יכולים לראות כאן את התמונה לדוגמה שהעליתי. אני יכול, אם אני רוצה, במקום תמונה אני יכול להוסיף סרטון, ואז זה יפרסם לי את הסרטון ביחד עם המלל שלי. בנוסף, יש לי כאן אפשרות לעשות טמפלטים. מה זה אומר טמפלטים? אם יש לי מודעה שאני פרסמתי היום ואני רוצה גם לשלוח אותה מחר, כל מה שאני צריך לעשות זה לשמור את ההודעה הזאת. אני יכול לתת לה איזשהו שם, וברגע שנתתי לה שם, מחר אני יכול לבוא, ללחוץ על טען הודעה, ויקפוץ לי חלון עם הודעות ששמרתי מראש, ואני יכול פשוט לטעון אותם ולשלוח את המודעה הזאת מתי שבא לי. ברגע שיש לי מודעה מוכנה, בין אם זה סרטון או תמונה ועם המלל שלי, אני יכול לעשות כאן מספר דברים בהגדרות לשליחה. אני יכול להגדיר כאן את העיכוב בין קבוצה לקבוצה. מה זה אומר? אם אני מגדיר כאן בין 2 ל-5 דקות, המודעות שלי יישלחו לקבוצות בהפרשים רנדומליים בין 2 ל-5 דקות, וזה בשביל למנוע חסימה של החשבון שלכם. בנוסף, יש לי כאן הגדרה שנקראת מחזורי שליחה. מה זה אומר מחזורי שליחה? מאחר וסימנתי כאן משהו כמו 8 קבוצות או 9 קבוצות, אני יכול לעשות כאן 3 מחזורי שליחה. מה זה אומר? שברגע שזה מסיים לשלוח לכל 8 קבוצות, זה ישלח לכל הקבוצות האלה מחדש, לפי המספר שהגדרתי כאן במחזורי שליחה. אם הגדרתי 3 מחזורי שליחה, אז זה ישלח את המודעה הזאת לכל הקבוצות האלו ב3 סבבים. בנוסף, אני יכול להגדיר כאן שבסיום כל המחזורים מה יקרה, האם זה יעצור, או האם זה ימתין 24 שעות וישלח עוד הפעם מחדש. ולסיום, יש לי כאן תזמון עתידי. אני יכול לקום בבוקר, לצאת לעבודה ולהגדיר שבשעה 9:30 המודעות יתחילו להישלח לכל הקבוצות שסימנתי כאן. עכשיו, רבים מכם יגידו, אוקיי, רגע, יש את תוכנת ג'וני לכרום, לוואטסאפ, שעושה את אותו דבר, אבל לא, היא לא בדיוק עושה את אותו דבר. זאת אומרת, היא כן מאפשרת לכם לשלוח את המודעה שלכם לכמות גדולה של קבוצות ואפילו לאנשים ספציפיים, אבל כמה דברים. הגרסה החופשית של ג'וני מאפשרת לכם לשלוח את זה בנגלות של 20 קבוצות בכל פעם. בנוסף, המודעה שלכם תישלח על הקבוצות האלו עם חתימה של ג'וני, sent via ג'וני, וזה בגרסה החופשית שלהם. אם תשלמו להם, הם כמובן יסירו את החותמת שלהם, ואתם יכולים לשלוח לכמות גדולה יותר של קבוצות, אבל המחיר שלהם עולה $30 לחודש. $30 לחודש זה לא מעט כסף בשביל תוכנה כזאת. אז כאן אני בא לפתור לכם את הבעיה הזאת, גם מבחינה כספית וגם מבחינה של לשלוח באופן אוטומטי לקבוצות. התוכנה הזאת עולה בסך הכל 29.90 שקלים בחודש, ומי שעושה רישיון לתקופה ארוכה יותר, כמובן שתהיה הנחה יפה. אז אם זה מעניין אתכם, אם אתם עושים משלוח לכל הקבוצות שלכם וזה מעניין אתכם לעשות את זה בצורה מבוקרת ובצורה אוטומטית ובצורה כמו שצריך, תגיבו לי כאן, אני אצור איתכם קשר, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, אני אשמח לשלוח לכם את המערכת הזאת למספר ימי ניסיון שתתנסו בה. שיהיה לכם אחלה יום.